בוקר טוב לכולן ולכולם. אני מודה לכולן שהגיעו, אני שמחה לפתוח את יום העיון הן כאן ואינן, נשים הגירה ומעמד אזרחי. אני שמחה בנוכחותה של חברת הכנסת זוארץ, ואני אגיד כמה מילים לפני שאני מזמינה אותה ואת שירן לברך. שירין, סליחה. פסח בשנים האחרונות עבורי הוא הזדמנות לא רק לדבר על היהודים שהיו עבדים במצרים, אלא לחשוב על האופנים שבו מדינת ישראל מנצלת כוח עבודה של מה שמכונה זרים. ובמובן הזה אני שמחה על העיתוי של יום העיון הזה. כפי שכתבנו בהזמנה, יום העיון התמקד בנשים מהגרות שאינן זוכות לאזרחות אוטומטית עם כניסתן לישראל. מהגרות עבודה, קורבנות סחר בבני אדם, מבקשות מקלט ובנות זוג לא יהודיות של ישראלים, נתקלות בקשיים בשל מעמדן הארעי ונסיבות הגעתן ושהותן בישראל. אל הקשיים שבהם נתקל כל מהגר, מתווספים קשיים ייחודיים הנובעים מהיות המהגרת אישה. פגיעות מינית, ניצול בספירה הפרטית על ידי מעסיקים ועל ידי בני זוג, בידוד ממהגרים אחרים ואימהות בנסיבות מורכבות, הם חלק מהמאפיינים הייחודיים של נשים מהגרות, בין אם נכנסו לישראל כדין ובין אם נכנסו אליה שלא כדין. השאלות בקשר להגירה ולמגדר הופכות אקוטיות עם הפמיניזציה הגוברת של ההגירה ועם ריבוי הנסיבות של כניסת מהגרות לישראל. בד בבד עם הצמצום הדרסטי בממדי הסחר לזנות לישראל, החלה תופעה חדשה של הגירה דרך הגבול המצרי, וזו מצטרפת לתופעות הוותיקות יותר של כניסת מהגרות עבודה, בעיקר לסיעוד, ושל זוגיות של ישראלים עם מי שאינם זכאים להיכנס ולהתאזרח בישראל מכוח חוק השבות. המערכות השונות מתקשות לאפיין את המציאות הדינמית ולהתמודד עם האתגרים שהיא מציבה. בין היתר לאור המתחים הקיימים בין זכויות בסיסיות לחיים ולחיי משפחה, לבין אינטרסים מדינתיים בשמירת גבולות ובחלוקת העוגה התקציבית. לא תמיד יש הסכמה לגבי המצוי והרצוי, ובתווך חיות בקרבנו נשים עם צרכים פיזיים, נפשיים וכלכליים שלא תמיד מקבלים מענה. יום העיון הזה נועד לחזק את הדיאלוג הקיים בין העוסקים בתחומים השונים הרלוונטיים למהגרות ולמהגרים, להאיר את הפעילויות ואת המחדלים, את ההסכמות והמחלוקות, ולסמן יעדי חשיבה ופעולה בהמשך. אני מודה ליוזמות יום העיון, הגברת ריטה חייקין מאישה לאישה ועורכת הדין אסנת כהן ליפשיץ ממוקד סיוע לעובדים זרים. שמחתי לקחת חלק בארגון היום הזה, כי אני מאמינה גדולה ביצירת גשרים בין האקדמיה, הכנסת, משרדי הממשלה והארגונים החברתיים, בוודאי בנושא של הגירה ומגדר, שמחייב שילוב תובנות וכוחות של ארבעת מוקדי החשיבה והעשייה הללו. אני מודה לגורמים והמממנים ולתוכנית ללימודי נשים ומגדר, החוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה והפקולטה למשפטים על שיתוף הפעולה. אני מודה לכל הדוברות והדוברים על הנכונות לחלוק איתנו מניסיונם ומידיעותיהם, ולקהל שהגיע לשמוע ולהשתתף בסיור המוחות הזה. אני מאחלת לכולנו יום מרתק, ושמחה להזמין את חברת הכנסת אורית זוארץ, יושבת הראש של ועדת המשנה החשובה מאוד למאבק בזנות וסחר בנשים. בבקשה. בוקר טוב. גם בראש ובראשונה לדוקטור רקר על ה... באמת על הבחירה לקיים כאן את יום העיון הזה, לשיתוף הפעולה בין המחלקות, לארגונים היוזמים, אישה לאישה ומוקד סיוע, לעובדים ועובדות זרות. חשוב לציין כי רוב העובדים הם עובדות, אלה שמגיעות לישראל. נמצאת איתנו עורכת דין רחל גרשוני, המתאמת למאבק בסחר בנשים במשרד המשפטים, ואני חושבת שהיא שותפה אמיתית לעבודה שלנו בוועדה. ולכם שהגעתם, זה לא פשוט לגעת בנושא הזה, זה לא נושא שאנחנו נחשפים אליו בחיי היום יום, קצת בטלוויזיה שיש איזשהו סיקור על משהו שקרה בגבול עם אילת, בין אילת לבין מצרים או בדרום תל אביב, ואז כמה ימים מתעסקים בנושא הזה וזה נשאר שם. אני חושבת שהעובדה שהשיח הזה מתקיים כאן בתוך האקדמיה היא מאוד משמעותית ומאוד חשובה להרחבת השיח והוצאתו מתוך כותלי האקדמיה והכנסת והפיכתו לסוגיה ציבורית וערכית. זה די מתחבר לאותו משקל שנתנו לנשים בזנות
ולמאבק בצרכני שירותי הזנות. ברגע שזה הופך להיות לשיח מוסרי, ערכי, שכולנו כחברה מגויסים לטיפול בתופעות הקשות האלה, הנושא הזה מקבל מקום אחר. אני אגח ככה ממש בקצרה בעבודה שלי בוועדה למאבק בסחר בנשים ובשיתופי הפעולה שנוצרו בתוך הוועדה. במסגרת הפעילות שלי בוועדה בשלושת השנים האחרונות, מהיום שנבחרתי לעמוד בראש הוועדה, אחרי זהבה גלאון, זהבה גלאון הייתה הראשונה שעמדה בראש ועדת החקירה בכנסת, ועדת החקירה הפרלמנטרית, ולאחר מכן הוועדה הקבועה, ואני נכנסתי לנעלי הגדולות עם כניסתי לכנסת, ומצאתי שיתוף פעולה שאפשר היה להרחיב אותו. שיתוף הפעולה בין הארגונים החברתיים ובין המשרדים, משרדי הממשלה, ולאט לאט נכנסה לתמונה גם האקדמיה. כלומר, השיח הזה הלך והתרחב. התופעה שנחשפתי אליה הייתה תופעה מאוד מאוד קשה. שני הצירים, גם נשים שנסחרות בתוך הארץ, או נשים שנסחרו לתוך הארץ לזנות, וגם מעקרות עבודה שבאו לחפש כאן פרנסה. והתופעות של ניצול אותם נשים, תופעות שאנחנו מכירים ממקומות אחרים בעולם. מעבר לעבודה בוועדה ולנגיעה בסוגיה הזאת, והרצון שלנו לחולל שינוי ולטפל באותם קורבנות, בשלבים הראשונים הייתה שם אטימות מאוד גדולה של השרים בעיקר, שאמרו לא לנו הם, הם לא אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. בחלק מהמקרים שמעתי תשובות מאוד מזלזלות והתייחסות מאוד מזלזלת שהם עשו את זה מבחירה. ואני תמיד שואלת, איפה הבחירה הזאת? אנשים שנמצאים במצוקה ומוכנים לעשות כמעט כל דבר על מנת לשרוד, שאלת הבחירה חוזרת בכל פעם מחדש כשאנחנו מדברים על אותן קורבנות. אז יש כאן את הציר המקומי, ואני יכולה לתת איזושהי דוגמה במקום שבו אני מרגישה שהצלחנו לחולל שינוי, כשעשינו איזושהי הבחנה באמת בין הקורבנות שנמצאות כאן בארץ אחרי שנים שבהם התעללו בהן והן חסרות מעמד עדיין, לבין שאר מאגרי עבודה שמגיעים הנה בחסות מדינת ישראל. מגיעים הנה עם זכויות, אפשר לדבר הרבה על הזכויות או אין זכויות שלהם לחמש שנים, ההגעה שלהם באופן יחסי מוסדרת, אבל אותן קורבנות הן חסרות מעמד וחסרות זכויות לחלוטין. יש כאן שינוי מאוד משמעותי שהתחולל בשנים האחרונות בעבודה בין משרד המשפטים ומשרדי הממשלה, הארגונים והחלטות שהתקבלו, ולבין המציאות. עכשיו, המציאות משתנה, ודיברת כאן על תופעה חדשה של הגירה ופליטות מאפריקה. אנחנו מדברים על סוג אחר של סחר בבני אדם. אותה הגירה ופליטות מלווה בהרבה מאוד מקרים גם במסכת עינויים וסבל במדבר, ומגיעים הנה לישראל, מגיעים לסערונים, למתקן כליאה, ולאחר מספר ימים משחררים אותם. גם שם מצאנו במסגרת הוועדה הרבה מאוד ליקויים. אחד הליקויים שמצאנו זה שאין תיעוד, תיעוד לחוויות של אותן קורבנות. התיעוד הוא מאוד מאוד שטחי, ככה מציינים בכמה משפטים מה היה, אבל אותו תיעוד הוא הופך להיות בהרבה מאוד מקרים ראשית ראייה לטיפול שלהם ולאחריות המדינה על אותם קורבנות. ואם אין תיעוד בשלב הראשון, ובשלב השני התיעוד הזה לא עובר לגורמים שאמורים לתת מענה, מדינת ישראל לקחה אחריות על פליטים, על קורבנות, אם המידע הזה לא עובר לשלב הבא, לציר השני, אז נוצר כאן איזשהו פער, וההתייחסות של המדינה לאותו קורבן היא כאל מבקש, לא כמבקשי מקלט, אלא כאל מאגרי עבודה מאפריקה, שבאים לישראל ומבקשים לעבוד כאן. וברוב המקרים מצאנו שזה לא כך. ברוב המקרים, בעיקר שאנחנו מדברות על נשים, ברוב המקרים מצאנו נשים שהן פליטות, או של אזורי קרבות, או עכשיו יש מונח שמנסים לטבוע אותו, פליטות אקלים,
שינויים אקלים שגורמים לאוכלוסיות ממש לנוע בגלל הרעב, ומגיעות הנה לפתחנו, ובדרך הן עוברות מסכת איסורים. אחד הדברים שעשינו במסגרת הוועדה זה באמת דאגנו שהסיפורים האישיים שלהם יתועדו, והציר השני זה שהמידע יועבר לסיוע המשפטי. משרד המשפטים ומדינת ישראל מעמידים לרשות הקורבנות סיוע. עכשיו, אם המידע הראשוני לא עובר לסיוע המשפטי, אז אנחנו בדיוק מדברים על אותו פער שנוצר, שמידע שלא עובר, שחוסר יכולת לתת מענה, וקורבן שנזרקת לרחובות ואוספים אותה, והיא מגיעה לאחד המקלטים שפועלים על ידי ארגונים חברתיים. במקביל, יש מקלט שהמדינה מפעילה אותו, והמדינה שלקחה אחריות על אותן קורבנות אמורה גם לתת להם מענה. אלה הנושאים שאנחנו עוסקות בהם. אנחנו מנסות לפשט את העבודה במסגרת הוועדה ולתת מענה גם לקורבנות סחר עבר, קורבנות זנות, גם למאגרות עבודה שמוחזקות בתנאי עבדות ותנאי כפייה, וכבר הגיעו לוועדה שלנו עדויות של נשים שהוחתמו על חוזים ועל התחייבויות שהן לא חוקיות, כמו לספק שירותי מין למטופל או לבני משפחתו, והיו עדויות מאוד מאוד קשות של קורבנות שממש הגיעו לוועדה וסיפרו את סיפורן על הדרך שבהן הוחזקו ועל התנאים שבהם הן הוחזקו ועל החוויות הקשות שלהן. ומהמקום הזה אני אומרת, מעבר לעובדה שאנחנו כמדינה חתומים על אמנות בינלאומיות ואנחנו מחויבים, אני תמיד אומרת את זה בציניות קצת, אנחנו רוצים להשתייך לעולם המערבי הנאור, להיות חלק מה-OECD, שזה nice to have, וזה חשוב, אבל הציר השני זה האמנות הבינלאומיות שאנחנו מחויבים להם להגנה על זכויות אדם, זכויות אדם הכי בסיסיות, ולא רק במקרים של סחר, גם במקרים של פליטות, וזה עדיין לא קורה, וזה עדיין חסר, ועדיין יש הרבה מאוד מאמורות, ומעבר לאמנות הבינלאומיות והמחויבות שלנו, אני חושבת שיש כאן את הציר ההומניטרי, הערכי, המוסרי. לא כל סוגיה ערכית או מוסרית צריכה להיות מעוגנת בחקיקה. אני חושבת שלנו ולכן כציבור יש הרבה מאוד כוח במאבק הזה לצדק חברתי. וצדק חברתי מבחינתי זה לא הסיסמה שמשתמשים בה כדי שלילדיי יוכלו ללמוד בישראל או לקנות כאן דירה, אלא מחויבות גם למה שקורה בחצר האחורית של מדינת ישראל. והחצר האחורית של מדינת ישראל מתחברת לחצר הגלובלית, וזה כבר דיון אחר על קפיטליזם וגלובליזציה וניצול של נשים מהעולם המתפתח, איך העולם המערבי המפותח מנצל נשים מהעולם המתפתח ומה אנחנו עושים. לצערי הרב בישראל יש כמה ארגונים שפועלים, כמה משרדי ממשלה או נציגים בתוך המשרדים שנחושים, אבל רוב הציבור דומם. אנחנו לא שומעים את הקול הזה, את הקול הרם הזה, ואני חושבת שמכאן כן צריך לצאת הקול הרם הזה, גם של האקדמיה וגם של אזרחים ואזרחיות שאכפת להם. אז שיהיה יום עיון פורה ומוצלח, אני אשאר איתכם עוד קצת. ואחר כך אנחנו ממשיכות הלאה, מרפאת לוינסקי, זה הטיפול בקורבנות בדרום תל אביב, אז אנחנו ממוקדות. תודה רבה. תודה רבה. אני שמחה להזמין את עורכת הדין שירין בצ'ון, יו"ר הוועד המנהל של ארגון אישה לאישה, מרכז פמיניסטי חיפה, לברך. בוקר טוב, נתבקשתי לברך בשם ארגון אישה לאישה, ואני באמת שמחה מאוד על הכנס הזה וגם על הנושא שלו. אני חושבת שהקבוצות שבהם יעסוק הכנס, מה שמאחד ביניהם
שמדובר חלקן על מהגרות עבודה, נשים נסחרות לצורכי זנות, וגם נשים שנשואות לאזרחים ישראלים, נשים פלסטיניות לצורך העניין, שנשואות לאזרחים ישראלים ואמנם יכולות לקבל מעמד. מה שמחבר בעצם בין כל הקבוצות האלה של אנשים זה חוסר האפשרות שלהם לחיות בכבוד במדינה, וזה בעצם שהחוקים והמדינות של המדינה לא מאפשרת להם להיות פה ולהיות עם סל זכויות שהוא הבסיסי ביותר שכל אזרח ותושב יש לו אותו. אני ברשותכם רוצה להתעכב טיפה על קבוצת הנשים הפלסטיניות שאותה אני מכירה מקרוב דרך גם עבודה שלי בארגון קיין, שבו אני מייצגת נשים ערביות וגם נותנת ייעוץ בנושאים של גירושין וגם בנושאים של אלימות במשפחה. ומגיעות אליי המון נשים פלסטיניות שנשואות, שמגיעות מהאגדה ונשואות לאזרחים ישראלים ואין להם שום מעמד פה בישראל, כאשר מה שקורה זה שאותם נשים הם חיות פה בפועל במשך שנים רבות, מקיימות פה חיי משפחה, חיי זוגיות, אבל בפועל בגלל חוק האזרחות שלאחרונה גם אושר בבג"ץ, הם לא יכולות לקבל מעמד חוקי בישראל. בעצם קבוצת הנשים הזאת נחלקת לשתי קבוצות. יש קבוצה אחת שמצליחה לקבל היתרים מהמדינה, כאשר אותה קבוצה שאני קוראת לה ברת המזל, היא הקבוצה שנמצאת פה לכאורה מצד אחד באופן חוקי, אבל מצד שני ללא רשת, ללא שום זכות אחרת. אין להם זכות, אין להם את הזכות לעבוד, לנהוג, אין להם ביטוח בריאות, הם לא יכולות לקבל גם זכויות אחרות מביטוח לאומי. הקבוצה השנייה זה הקבוצה של הנשים שהן נמצאות פה בלי שהמדינה נותנת להם היתר, וזה בעצם קבוצה הכי קשה, כי הקבוצה הזאת של הנשים היא קבוצה שמעומדת לגירוש בכל עת. כאשר הגירוש, או עצם זה שהם שוהות פה באופן בלתי חוקי, זה אומר שזה מסכן גם את הקשר שלהם עם הילדים שלהם. כי אם אישה כזאת היא מגורשת לגדה, הילדים שלהם אזרחים ישראלים, הם נמצאים פה עם האבא, אבל היא בעצם, אם היא תחזור לגדה, היא לא תוכל לחזור להיות פה. ואם האישה הזאת לא מתמזל מזלה בחיי הנישואין והיא גם סובלת מאלימות בחיי הנישואין, אז בכלל מצבה הוא מאוד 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 קשה, כי הברירה שעומדת בפניה זה האם בעצם להתלונן על בן הזוג, שהוא האופציה היחידה מבחינתה לקבל איזשהו סוג של מעמד או אפילו את היתר השהייה המסכן הזה שהיא יכולה לקבל מהמדינה, או אם היא תעזוב את מעגל האלימות, זה אומר בעצם שהיא מועמדת לגירוש והיא צריכה להיפרד מהמשפחה שלה ומהילדים שלה. ויש המון נשים שבגלל המצב המאוד מאוד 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 קשה הזה, ובגלל היעדר ההגנה שהמדינה נותנת לנשים האלה, הן פשוט מחליטות להישאר במעגל האלימות, והן מנסות לשרוד את חיי היומיום שלהן. אני ברשותכן אביא ככה סיפורים ממש בקצרה של שלוש נשים שאני מכירה מקרוב, ואני גם טיפלתי בהן. אחת, נון, אני קוראת לה, כי כמובן אני לא רוצה לחשוף את השם הפרטי, את השם האמיתי שלה. הייתה נשואה לאזרח ישראלי במשך למעלה משמונה שנים, מתגוררת בפועל בישראל מאז שהתחתנה. נולדו לה שלושה ילדים מבן הזוג שלה. במשך כל השנים הללו היא חסרת מעמד ונטולת זכויות. לפני שנתיים נפטר בן הזוג שלה, ובכך למעשה גם נסתמה האפשרות שלה לקבל איזשהו סוג של מעמד בישראל. מגדלת את הילדים שלה לבד, ללא כל העזרה או סיוע משפטי. הביטוח הלאומי מסרב לשלם לה את קצבת הילדים וגם קצבת השארים שמגיעה לילדים שלה, בגלל שהיא נמצאת פה באופן לא חוקי. חטא, גם היא נשואה לתושב ישראלי, נולדו לה ממנו חמישה ילדים, חיה במעגל אלימות והצליחה לצאת ממנו, אבל אז, כאשר היא יצאה ממעגל, כאשר היא בעצם החליטה להתגרש מבן הזוג שלה, המשפחה שלה התחילה לאיים עליה. מאז עברה להתגורר במקלט לנשים מוכות, חיה בסתר ללא זכויות כלשהם, כי היא בעצם מפחדת גם מבן הזוג שלה וגם מהמשפחה שלה. לא יכולה לעבוד, אין לה פרנסה, חיה מתרומות וחסדים של אנשים טובים. באיזשהו שלב היא ויתרה על המשמורת של הילדים שלה, כי היא ידעה שהיא לא יכולה להחזיק אותם לא פיזית ולא כלכלית, אין לה שום דרך להחזיק אותם. והיום, בגלל האיומים על החיים שלה, היא אפילו גם לא מצליחה לראות את הילדים. הסיפור האחרון זה הסיפור של לנה חטיב מעכו, שהסכימה שאני אגיד את השם שלה. בת 33 מג'נין, נשואה לתושב עכו, ויש לה ממנו בן ובת. בוגרת תואר של מנהל עסקים,
ועבדה בעבר במשרד הבריאות הפלסטיני, יש לה אישורי שהייה שמתחדשים משנה לשנה, אבל אין לה ביטוח בריאות, לא יכולה לעבוד ולא יכולה לנהוג. היא דורשת את הזכות שלה להיות אישה גם נשואה וגם עצמאית מבחינה כלכלית ופיזית, אבל לצערנו חוקי המדינה לא מאפשרים לה. הסיפור בעצם של הנשים הפלסטיניות שאני ככה ביקשתי ובחרתי לחדד פה בכנס, הוא אחד הדוגמאות שמראות שהמדיניות של המדינה שלא מאפשרת בעצם מתן מעמד לנשים מהגרות ונשים נסחרות ונשים שאני חושבת שכן יש להם את הזכות להיות פה, היא תורמת לדיכוי של הנשים, ופה בעצם יש את המפגש וגם הדוגמה איך הפטריארכיה והמדינה ביחד, החוקים שלהם בעצם רק תורמים לדיכויה של האישה. והשאלה שאני הייתי רוצה שנשאל את עצמנו בכנס הזה, זה האם היינו באמת רוצות לחיות במדינה שמתייחסת ככה גם לנשים וגם למהגרות, והאם לא ראו שהמדינה תבטל חוקי הגירה שמפלים אנשים על רקע לאומי ואתני כמו חוק האזרחות למשל. וזהו, אני מקווה שיהיה לנו יום עיון מהנה. אני רוצה להודות לאוניברסיטת תל אביב וגם למוקד סיוע לעובדים זרים על היוזמה הברוכה לקיים את הכנס הזה ולהביא את השאלות החשובות האלה לדיון ציבורי, וגם בעצם להשמיע את הקול של אנשים שבדרך כלל קולן וצורכיהן לא נשמעים. ותודות לנשות קרן מיאמי, קרן נשות בוסטון וכן שגרירות ארצות הברית על תרומתם הכספית שאפשרה את הכנס הזה, ומאחלת לכולנו יום מהנה ומלמד. תודה רבה.